אהלן, כיף גדול שבאתם, תשבו על הספה, תרגישו בנוח, אנחנו בשעה קצת יותר נינוחה, לא יהיה פה צעקות, לא יהיה פה מעלומות, לא נריב עם אף אחד, פשוט נלמד את הנושאים, נדבר על הדברים, ונרגיש בנוח, נתחיל על הנושאים המדיניים, ואחר כך נעבור לענייני הבריאות, קורונה, ונסיים עם דני נוימן על ענייני הספורט בכלל, מה קורה בליגות התחרותיות, לאן זה מגיע, אנחנו לקראת סיום העונה הנוכחית, ובעונה הבאה, לך תדע אם יהיה פה משהו ספורט, או משהו שהכרנו עד היום. וזהו, ונצא לדרך. הודיה קריש חוזוני, כתבת המדינית של מקור ראשון, ערב טוב. אהלן, איתן. טוב, אנחנו בשבוע המכריע, נתניהו חבר שלך, את צמודה אליו כל היום, הבטיח לנו שבראשון ליולי, שזה יום רביעי, אם אני לא טועה, יש לנו ריבונות, הקצה הקטה. א', האמת שהוא לא הבטיח שבראשון ליולי, זאת אומרת, בהסכם הקולקציוני עם כחול לבן היה מדובר, שהחל מהראשון ליולי אפשר להוציא את הריבונות לפועל. זאת אומרת, אז העניין הזה שאנחנו בעצם, ככה, השמותנו כתקשורת פימפמנו את העניין הזה, שהנה בראשון ביולי מונף דגל ישראל על כל אזור ואזור ביהודה ושומרון, יכול להיות שככה קצת נסחפנו. מה שכן, יכול להיות באמת שראש הממשלה קיבע שבשלב זה נהיה בקצת מצב קצת יותר מתקדם של העניינים, קצת יותר נדע לאן ולקראת מה אנחנו הולכים. בינתיים העסק עוד לא כל כך מתקדם. שבוע שעבר היה שבוע די קריטי בוושינגטון. השגריר דיוויד פרידמן, השגריר האמריקני בישראל, נסע לוושינגטון לכל מיני דיונים והתייעצויות. שלושה ימים ישבו שם על המדוכה, יחד עם ג'ארד קושנר, שכמו שאנחנו זוכרים, היה הגורם המעכב, שככה קצת שם לנו מקלות בגלגלים בינואר, כשכבר בשמחה ובססון נתניהו רצה... והוא ממשיך גם עכשיו. והוא ממשיך גם עכשיו, כן, להאט את כל העסק. יחד איתם ישב אבי ברקוביץ', מי שהחליף את ג'ייסון גרינבלד בצוות. ובסוף השבוע, ביום שישי, הם גם חזרו ארצה, זאת אומרת, דיוויד פרידמן חזר ארצה עם אבי ברקוביץ', וגם עם אדם שקוראים לו סקוט לייפט, שהוא בעצם הגורם המקצועי בצוות המיפוי האמריקאי-ישראלי, זה שאמור לשבת על המפות. הוא חבר במלל האמריקאי, בן אדם שמכיר טוב מאוד את השטח ביהודה ושומרון. כל מי שמכיר אותו, שעבד איתו פה, אומר שהוא מכיר ככה, למרות שהוא בן אדם אמריקאי לגמרי, גם החזות שלו כולה ככה אומרת אמריקאיות, מכיר היטב פה את השטח, מכיר היטב את כל הצרכים פה, והעובדה שהם באו לפה הייתה לכאורה אמורה להיות סמן שמשהו זז. נכון להיום, זה נכון שהיום יום ראשון, האמריקאים לא כך עובדים, השגרירות האמריקאית היום אפילו לא עונה לשאלות. כן, אבל הודיה... אבל ישראלים אומרים שלא נפגע, כן. אוקיי, האמריקאים הבנו, ממשלת ישראל, יש לנתניהו רוב, נגיד מחר בבוקר האמריקאים נותנים את האישור, בממשלת ישראל, הוא מעביר את זה? הוא מעביר את ה-30%, הוא מעביר את ה-12%, הוא מעביר את ה-8%? מה הוא מעביר ברגע שהאמריקאים נותנים אישור? הוא יעביר את המקסימום שהאמריקאים יגידו לו שהם מגבים אותו לעשות. אצל האמריקאים נכנס בשבועות האחרונים הפקטור שהם רוצים הסכמה, כי היו כמה שיחות יחד עם שר הביטחון גנץ ושר החוץ אשכנזי. מה את רוצה להגיד לי, שגבי אשכנזי תוקע את המהלך? זאת אומרת, נתניהו בזרוע אחת, ויש לנו פה לא רק ראש ממשלה וראש ממשלה חלופי, אלא ממשלה וממשלה חלופית? ככל הנראה מסתמן בהחלט שאשכנזי היווה איזשהו גורם מעכב פה בסיפור, שההיסוס שלו וחוסר הרצון שלו להתקדם גרמו גם לאמריקאים להגיד אוקיי, בואו תחליטו אתם מה אתם רוצים לעשות. פרידמן אפילו ניסה כמעט לתווך בין הצדדים, לא ממש הצליח להגיע להסכמה, והכדור כאילו לכאורה עבר למגרש האמריקאי. האמריקאים אמרו לישראל, טוב תגידו מה אתם רוצים ומה אתם הולכים לעשות, בעצם אתם מכינים ריבונות, מה אתם הולכים לעשות? לא קיבלו תשובה. הישראלים נושאים עיניים לוושינגטון, אומרים תגידו איזה צד אתם תגבו, 30%, פחות מזה, איזה צד אתם תעמדו מאחורינו במוסדות בינלאומיים ותגידו זה בסדר. גם עדיין לא קיבלו תשובה מסודרת, ככה שעדיין אנחנו נמצאים באיזשהו מין תסבוכת בין הצדדים, בלי שיש לנו תשובה ביד מה בעצם הולך לקרות וגם מתי. במילה אחת, השבוע, ישראל מכריזה על ריבונות? ככל הנראה לא. תמיד יכולות להיות הפתעות, אבל ציפיתי כרגע... ציפיתי ממך, האמת היא לי יותר, לא ציפיתי שתהיה אופטימית יותר, אבל נו, זה מה שקיבלנו. אין מה לעשות. עוד היה קריש חזוני, אנחנו עוד ניפגש. תודה, ערב טוב, להתראות. ונמצא איתנו מי שמבין מאוד טוב בארצות הברית, ומבין מה קורה שם ואת כל הסיפורים שנמצאים לנו. השגריר שלנו לשעבר, וגם חבר הכנסת לשעבר, סגן השר לשעבר, דוקטור מייקל אורן. שלום, דוקטור אורן. ערב טוב, עדיין דוקטור. עדיין בוא.
טוב, אנחנו מבינים קצת שזה קצת מסתבך לנו, חשבנו כבר ביום רביעי שעבר שזה ממש אוטוטו קורה, אבל אנחנו כבר ביום ראשון ישראל, שעון ישראל, שעון ערב, ואנחנו לא רואים איזה תזוזה. יש דברים שאתה שומע ואנחנו לא שומעים? שיש כאן ויכוח בתוך הבית לבן. צריך לראות את זה בזווית אמריקאית. קיימות בעצם שתי אסכולות, זה של השגריר פרידמן שרוצה לספח, רואה זה כחלק ניכר חשוב מאוד של המתווה של טראמפ, שהוא מתבסס על עיקרון שהוא שונה לכל העקרונות הקודמים בדיפלומטיה אמריקאית, ובניגוד לעבר כאשר הפלסטינים עזבו את השולחן, קיבלו פרס, קיבלו שגרירות, קיבלו כסף, אצל טראמפ מצב הפוך, הפלסטינים עוזבים, משלים מחיר, המחיר הקם, זה נושא של סיפוח, אבל זה היה גם הכרה אמריקאית בירושלים כבירתנו, זה גם מחיר בכלל אמריקאית. בשבילנו זה ברכה, אבל בשבילם זה היה מחיר. הסקולה השנייה של ג'רד קושנר, הנתן של הנשיא, שהוא מאוד מודאג, פן הנושא של סיפוח, המהלך של סיפוח, יבריך את הסעודים, יבריך את האומנים, הבחריינים, האמירטים, משוכן ההבדברות. אז קיים איזה מתח שם. מישהו מנסה למצוא את השביל הזהב בין השניים, ללכת ממש על הדיפות שם, ומאחתי הם התבחו בסיפור כזה דבר, וגם משיקולים פוליטיים פנימיים. אני לא חושב שאם הנשיא יתמוך בסיפור, ישכנע מישהו לא להצביע בעדו, אבל אם הוא לא תומך בסיפור, זה עלול לעלות לו בקולות בנובמבר, אז אכן הוא כן יתמוך. וזה עצמו, זה יעמיד את ראש ממשלתנו במצב כזה, שהנה הנשיא אומר בספח, ושאלה, אם הוא לא יפעל מהר מיד. אז בעצם אנחנו כולנו מחכים לעמדתו של הנשיא, יש פה שני מחנות מאוד מאוד ברורים, ואנחנו מחכים לעמדה של הנשיא, איפה הוא נמצא? איפה הוא נוטה יותר? הרי בסך הכל מדובר גם על החתן, זה המשפחה, המשפחה מאוד חזקה, אנחנו רואים את היחסים שם, איפה הנשיא עומד במטוטלת הזאת? אף אחד לא יודע, לא בטוח, אני אומר את זה בצורה הכי מנומסת, לא בטוח שהוא יודע היום, אבל דייוויד פרידמן הוא כשגריר יחיד במינו, אני לא חושב שהיה שגריר כזה, ודאי בישראל, שהיה כל כך מקורב לנשיא, כל כך משפיען על, על מדיניות אמריקאית במזרח התיכון, בניגוד לזה החתן, ג'ארד קושנר, שהוא גם מאוד מאוד מקורב. זה המתח. תגיד לי, דוקטור אורן, אני נשאל אותך לשאלה, האמריקאים מבינים איך זה יכול להיות שבקרב הימין או בקרב המתיישבים יש פה ויכוח? זאת אומרת, הם בכלל מבינים את המריבה הפנים-ישראלית או הפנים-ימנית בישראל, שקצת שמענו לפחות שהיא קצת עקבה את ההחלטה האמריקאית? הם מבינים מאיפה זה מגיע? הם מבינים, אבל מתקשים להאמין. אני ישבתי עם דייוויד פרידמן לפני שנתיים, ואמרתי לו שכשהתפרסם המתווה, שתהיה בהייקון, משום שהתנגדות הגדולה למתווה, יבוא לא מהשמאל, דווקא מהימין. ולא יודע, לשמחתי, לא לשמחתי, צדקתי. אז הם ידעו מראש שזה עלול לקרות, אז זה לא צריך להפתיע אותם, אבל בכל זאת, יש מידה של הלם, הנה, הממשל הכי ידעתי שידענו מאז קום המדינה, באמת, אצל ג'ורג' בוש, היה ג'ורג' בוש, והיה גם קונדוליסה רייס, אין קונדוליסה רייס בממשל הזה. כולם יותר פרו-ישראלים מהישראלים עצמם. והם איתנו בכל נושא ליבה, עם איראן, עם ירושלים, עם רמת הגולן. והנה הזדמנות, הזדמנות היסטורית, ואיך זה, הם לא מבינים, מתקשים להבין למה הישראלים לא קופסים על זה, גם הימין הישראלי. שאלתי מקודם את הודעה על הצד הישראלי, מה לדעתה יהיה? עכשיו אני אשאל אותך על הצד האמריקאי, הראשון ליולי זה יום רביעי. עד יום רביעי יש לנו אישור מהממשל האמריקאי לפעול, או שזה ייקח שבוע, שבועיים, חודש, חודשיים, מי יודע עד נובמבר לאן זה הולך? אני לא יודע. אימור, זה מוקלט, אבל זה רק אימור. חושת הבטן שלי אומרת שזה יתפרסם לפני חג העצמאות האמריקאי, שזה ביום שישי. מעניין. ושאז אנחנו נכנסים קודם כל למה שכה סופש ארוך מאוד, וגם חושת הקיץ. ואני חושב שתחילת הבטן שלי אומר שהם ירצו לפעול לפני החג. יהיה מאוד חשוב להם גם בגלל מצבו הפוליטי של הנשיא, שהוא היום לא הכי ורוד, כפי שיודע, לפי הסקרים הוא הלך
מאוד מאוד בסקרים, וביידן לעומת זאת תופס למעלה כל הזמן, בצורה בלתי פוסקת, אז הוא צריך משהו להפעיל את הבייס שלו, הנשיא טראמפ, זה יכול להפעיל, לעזור לו להפעיל את הבייס. אין לנו עוד הרבה ימים לדעת, כולנו פה באפלה נורא גדולה, אבל אתה יודע, יום שישי יגיע, יום חמישי יגיע, ונראיין אותך עוד פעם, ונשאל ונראה. לא נעניש אותך על אימור לא נכון, אבל אתה יודע, אין לדעת. בסדר, בסדר, אמור. רק מילה אחרונה, זה שאם כבר אז כבר, אם הולכים לסיפוח, לך לסיפוח גדול ולא קטן, משום שבסוף הדבר נשלם אותו מחיר. אני יכול להגיד בעברת השם, מותר לי. מותר לי להביא את עמדתי. תודה רבה, דוקטור מייקל אורן. יום טוב. ערב טוב, ביי ביי. טוב, פרשננו לענייני ערבים. דיברנו על היהודים, דיברנו על האמריקאים. בסוף יש קלה לכל הסיפור הזה. זה לא סיפור בלעדיהם, הם חלק מהסיפור פה. הם חלק מהבעיה. אולי הם גם אשמים בבעיה שהם עד היום לא היו במסע ומתן, אבל זה כבר אחרינו, אנחנו בסיטואציה אחרת. מה הם מתכננים לנו? מה ראשי הארגונים מתכננים לנו מעזה עד ירושלים בכל מקום? נקדים ונאמר בהמשך לדברים של מייקל ושל הודיה, שבמהלך סוף השבוע הגיעו לא מעט מסרים לרמאללה, לחוגים שמקורם... אמריקאים? מסרים האמריקאים? אני לא יודע להגיד במדויק, אבל אני יודע במדויק לומר שמסרים הגיעו דרך צינורות ערביים, לרבות... אני מניח ממקורות אמריקאים. תגיש חופשי, כן, זה לא, רק לא, אנחנו פה, אני, מה? אני מנסה רק לומר הכי מדויק שאני יכול. 100%. ועל פי המסרים האלה, ישראל הולכת לסיפוח או מדורג או חלקי, מה שלחלוטין לא מביא להנחת רווחה ברמאללה. אני יכול לספר לך שבסוף השבוע לא מעטים מהגורמים שאיתם אני מדבר, דיברו על סיפוח של גוש עציון לבדו ומעלה אדומים, כחלק מריכוזי ההתנחלויות שממילא דובר עליהם לפתרון הקבע. אבל גם הדברים האלה לא מניחים את הדעת. רק היום כותב נאסר לחם, עיתונאי מקורב מאוד לאבו מאזן, חצי סיפוח ופגיעה בחצי מהכבוד שלי, אני לא מרשה. לא, כי בעצם, יש לנו עוד הרבה דברים לדבר, אבל בעצם לפלסטינים, הרי זה שקווי 47, זה תוכנית החלוקה, זה... כל מילימטר הוא כמו 100 מטר, אין הבדל בכמה אתה עושה לכאן או לכאן, בסוף, בנרטיב הפלסטיני. כן, זה... אבל כשהפלסטינים באו לאוסלו, הם למעשה ויתרו מבחינתם, בראייתם, על 78% משטחי פלסטין, הם התמקטו ב-22% הנותרים. או, אחרים יגידו שזה היה תוכנית השלבים שלהם, אבל בסדר, אני מקבל. אמת, ולכן בעיני הפלסטינים, אני יכול לומר לך, בפגישה שהייתה לי בעמוקתה, במלות 22 שנה לאוסלו, אמר אבו מאזן, 22 שנה אנחנו נאבקים על 22%. מתי נגיע ל-100? זה כשהוא שאלת הנוכחים. בכל מקרה, הפלגים הפלסטינים בעזה שנפגשו היום, בהם החמאס, הג'אד האסלאמי, החזית העממית ועוד, החליטו לצאת ביום זעם, ביום רביעי הקרוב. הקריאה יוצאת מעזה. לא משנה אם יש ריבונות או אין ריבונות, הם ביום זעם. הפלסטינים, אמר את זה ג'יבריל רג'וב בשבוע שעבר, מבחינתנו הסיפוח כבר כאן. אבו מאזן אמר, גם אם תנגישו את מערת המכפלה לנכים, למוגבלים, מבחינתי הסיפוח התחיל. ולכן יום הזעם, ההכרזה עליו היא בעזה, אבל כל הפלסטינים במקומות עם מצעם מתבקשים לקח חלק בפעולות האלה. חליל אל-חי, אחד מראשי חמאס, מדבר היום על ההשתתפות היא חובה. בשבוע שעבר חמאס אמרה חובה דתית, כלומר ג'יהד. מעניין לציין שהפלגים אומרים, ההימור הפלסטיני, כלומר של אבו מאזן, על הקהילה הבינלאומית נכשל לחלוטין, הזמן לדבר בכוחנו באחדותנו. אז בוא שנייה, אנחנו נדבר על עזה, ואחר כך נדבר, מה זה אומר? זה אומר הפגנות על הגדר, מה שראינו לפני שנתיים ושלוש, מה שיש יום שישי, אז יהיה עכשיו כל יום, זאת אומרת, התוכנית שלהם היא להצמד לגדר עם הכוחות הצעירים, עם הנערים, זאת אומרת, לשם אנחנו הולכים? ממילא כשהחלה הקורונה, אז הפלגים בעזה הפסיקו את תהלוכות הגדר, או תהלוכות השיבה, שהם בפירוש פורמט שנקרא ימי זעם, ככה זה התחיל. בעיני הפלסטינים, בגדה לפחות, בעיני הפתח, ימי הזעם זה חלק מהמאבק העממי הלגיטימי, כלומר, הם כן אלימים, אבל הם לא בנשק חם, זה לא חלק מהעקיפה חמוסלח שהוא המאבק המזוין. זה יהרוג אבל לאט. לאחן הוא לגיטימי. זה הורג אבל לאט. בקבוקי תבערה, בלונים, הם חלק מהמאבק העממי, זה הפורמט שמתכננים בעזה. ברמאללה מדברים על כך שבשני לשביעי, יום חמישי הקרוב, מנסים לארגן תהלוכות במרכזי הערים,
את מפגן הכוח ביריחו ראינו כבר בשבוע שעבר. טוב, אנחנו, לא, בניגוד לתחזיות של האחרים, אצלך אנחנו נקווה שלא יקרו. אבל לך תדע, תודה רבה, החכמת אותנו מאוד. ועכשיו אנחנו, איפה המצלמה? הנה המצלמה. ועכשיו אנחנו עוברים לפרסומות, ואחר כך נמשיך על ענייני המעצרים שהיו בסוף השבוע. האם פתאום כולם קופצים, או זה הנועל הקבוע של משטרת ישראל? נחזור. טוב, חזרנו, סוף השבוע האחרון היה סוער בענייני מעצרים, סטנדרט של מעצרים, תת-אלוף אמיר השכל בהפגנת השמאל מול ביתו של ראש הממשלה, נעצר שם, האם הוא חרג מיכולותיו, או האם הוא עשה כמו שצריך, המשטרה חרגה, צריך להגיד, השופטת החליטה בסוף לשחרר אותו, ואפילו לבטל את כל ההגבלות שהמשטרה הגבילה עליו, כמו להתרחק מירושלים, ואנחנו פה עם הפרשן המשפטי של ערוץ 20, עורך דין יוסי פוקס. תסביר לי, עורך דין פוקס, אתה איש מומחה, היית בלא מעט מאבקים ולא מעט דברים כאלה. יש סטנדרט? האם למפקד במשטרה יש הרי אני שראיתי שיש הפגנה של יוצאי העדה האתיופית, ביום הראשון עוצרים, ואז יש ביקורת ציבורית, ואז נותנים להם להבעיר את השטח. יש הפגנת נכים, ביום הראשון מעלים אותם על זינזנה, אחר כך אומרים, וואה, לא יפה לעלות נכה על זינזנה, ואז איילון סגור לשלוש שעות. מי קובע את הסטנדרט? טוב, בהחלט אנחנו רואים שאין אכיפה שווה בכל המקרים, אבל דבר אחד ברור, תפקיד של המשטרה בסוף זה לשחרר, יש חסימה של כביש, צריך לשחרר את העניין הזה, לכתחילה הוא בלי מעצרים בכלל, ויש לו... לא, אבל תפקיד המשטרה זה גם חופש ההפגנה. לא, אני אומר לך לגבי חסימת כבישים, זה באופן ספציפי. חופש ההפגנה, אפשר לקבל רישיון לעשות הפגנה אחרת, זו התקהלות אסורה, אבל אני אומר באופן כללי, כי חסימת הכבישים זה דבר שאנחנו הרבה שנים עוסקים במאז המאבק בהתנתקות, המשטרה צריכה לעשות דבר אחד, היא צריכה לפנות את צירי התנועה. אם יכולה לעשות את זה בלי לבצע מעצרים, ולפעמים זה אפשרי, זה מה שהיא צריכה לעשות. אם היא צריכה לבצע מעצרים, או לעכב כאלה ואחרים, כדי לשחרר את התנועה, האמת שהיא מותר לה אפילו מחובתה לעשות את זה. זה קודם כל באופן מאוד מאוד כללי. אין צל של ספק, אבל כשאני משווה בין המקרים, ובין הדרך שבה המשטרה פועלת, קשה לראות מכנה משותף, למשל, במה שפתחנו, במאבק בהתנתקות, בחסימות כבישים, בוצעו מעצרים, לא סתם מעצרים. לפעמים מעצרים, מעצרים עד כמו הליכים. אני אגיד לך יותר מזה. בהמצאה של שי ניצן, שהוא היה אחראי לתפקידים המיוחדים, יחד עם מני מזוז, שהיה יועץ המשפטי לממשלה, תפרו לחלק מהם כתבי אישום. אנחנו נדבר עוד מעט עם אחת, עם אחת העצורות שלנו. אבל אני אגיד לך משהו. הרי מקובל, אנחנו, המשטרה, אתה יודע את זה, מנהלת מסע ומתן עם המפגינים, נכון? היא לפעמים אומרת להם, תסגרו לחמש דקות, ניתן לכם, נצלמו אתכם וללכת. האם למפקד בשטח יש חופש חופשי לעשות מה שהוא רוצה? זאת אומרת, פה המפקד בשטח החליט שהוא עוצר את אמיר השכל, באלון הם החליטו לשחרר. מישהו קובע לשוטרים, זאת אומרת, אמרת משהו עקרוני, אבל בסוף בשטח, איפה ההחלטה שלו? איפה החופש שלו? אז לכן אני אומר, בהחלט המפקד... כי אני רואה בירושלים, נגיד מחוז ירושלים, נגיד אתה אומר כל מחוז והסוגיות שלו, אבל בחודשים האחרונים יש הפגנות של חרדים נגד הגיוס לצהל, אנחנו לא מסכימים איתם, אבל אנחנו מסכימים עם חופש ההפגנה שלהם. צריך להגיד, לפחות ברמה האישית שלי, אני מאוד מאוד בעד הפגנות, אני לא נבעל מחסימות כבישים, מבחינתי שיחסמו כבישים זה בסדר גמור, אני נבעל מסטנדרט כפול, זה הדבר שאני נבעל. אבל אותו מחוז ירושלים שעוצר חרדים ואף אחד לא יוצא לרחוב על העצירה, הוא אותו מחוז ירושלים שעוצר את אמיר השכל ואחרי שעתיים משחרר מלחץ ציבורי? לא, חד וחלק, בזה אין צל של ספק שלתקשורת יש תפקיד מרכזי בעניין הזה, והמקרה שהיה אתמול זה דוגמה קלאסית לכך שרק בגלל שאתה תלוף ומהצד מסוים של המפה הפוליטית, ראינו איך אומרים, את המהירות שבה נבהלים בעצם, נבהלים מעצמם ומשחררים את כל העז, וגם בית משפט די הולך בעקבות הדבר הזה. אני חוזר למה שאמרתי, אין צל של ספק שלמפקד בשטח, יש חבל די ארוך. אבל כמו שאמרתי, חבל מתחיל מזה, א' צריך לשחרר את התנועה. הדבר הזה לא מתאפשר, ביצוע מעצרים זה קורה כל הזמן. ראיתי שאלו כולם... לא, מה זה לשחרר את התנועה? אם אני הייתי מפקד בשטח, ואני רואה ציר קטן סגור, לא ציר משמעותי, וזור בלפור, הוא ציר חשוב, אבל לא משמעותי בירושלים. היה יכול לתחם את הציר, לתת להם לחסום, להרגיש חופשי ולגמור את העניין. זאת אומרת, הוא לא היה צריך, המפקד בשטח יכל להכיל... אם אני הייתי מפקד בשטח, אבל עוד פעם, זה כל אחד בהחלטה שלו, זאת הבעיה שאני רואה בה. אז אני אומר לך דבר כזה, אני חוזר לעניין עצמו של חסימת כבישים. קודם כל אני מצטרף למה שאמרת, זה בהחלט
דבר מקובל בדמוקרטיות, זה לכל היותר מרי אזרחי, כשחוסמים צירים וכבישים, זה ודאי לא, מעצם טבעו לא דבר שהוא אלים, אבל יחד עם זאת צריך לומר ביושר, מעבר לזה שזה לא תמיד משיג את מטרתו, כן, הרבה פעמים הציבור הנהגים רק מזדהה עם הצד השני. אבל אני אומר דבר, כשאני אמרתי, יש להם מטרה אחת, שחרור התנועה זה בכל מקרה של חסימת כביש. אלא אם כן... בכל מחיר? לא, אני אומר, לא. אלא אם כן, בהחלט, ההפגנה קיבלה רישיון, קיבלה אישור מראש, לפעמים חושבים צירים שלמים. לא, אבל אף פעם היא לא קיבלה רישיון לחרוג לכביש. לא, בוודאי. לא, בסדר, אבל אנחנו לא אומרים... טוב, המקרה הזה הוא לא עולה. אז לכן אמרתי שדווקא המנדט באופן כללי של המשטרה, זה בכל המקרים, הוא די ברור. שחרור התנועה, אם אפשר, בלי מעצרים, וכשאי אפשר, אז מעצרים. מה שאני רואה זה את ההבדל בין זהות המפגינים לבין ההתייחסות של המשטרה. וזה בהחלט, רואים את זה גם ביחס בין החרדים, שמאל ימין, ראינו את זה בהתנתקות מול, איך אומרים, הייתה גם הפגנה לא מזמן בו זמנית, כן. במוזיאון תל אביב. נכון. ובכיכר רבין. גם שם ראינו מה קרה כשהתקיפו את אמנון אברמוביץ'. שמעתי את חלק מהמפגינים הבוקר, שאומרים, נתניהו נתן הוראה לאוחנה, שנתן הוראה למפכ"ל, וסגרו את העניין. עזוב את נתניהו. זה עובד ככה? ראש הממשלה נותן הוראה, מגיע הוראה למפכ"ל, עזוב את נתניהו, לא רוצה להיכנס לנתניהו עם כל הפרשות שלו, משטרה, לא רוצה להיכנס שם. ראש הממשלה יש לו אמירה מול המפכ"ל, זאת אומרת, מותר לו להביע את עמדתו מול המפכ"ל על עניינים מבצעיים של משטרת ישראל בענייני מעצרים כאלה? לא, לא, זה למיטב ידיעתי, הדברים האלה לעולם לא מגיעים לרמת ראש ממשלה. זה לרוב התקרת זכוכית, זה מפכ"ל משטרה, גם לא השר לביטחון פנים. יכול להיות שהיו מקרים חריגים שזה הגיע גם עד לשר לביטחון פנים. אני לא חושב שבעניין הזה זה מגיע עד הדרג הפוליטי. אני חוזר ואומר, אין צל של ספק שהלחץ של התקשורת מכיוון אחד משנה את המציאות ואת ההתייחסות של המשטרה. מקרה כמו שראינו וראיתי שאלו אנשים הרבה לרשת כן. את התמונות של איפי איתם, תת אלוף במיל, שבהמון אני חושב, שרואים אותו מלא דם מהמכות שהוא חטא. אלוף משנה מוטי יוגב. משנה מוטי יוגב. תת אלוף ישראל אלדד. בל אגב נכות החיים. היה צריך להגיש דביעה נזיקית. תת אלוף ארי אלדד, לא ישראל, ישראל זה אבא. תת אלוף ארי אלדד. לכן אני בא ואומר, זה שיש לו דרגות על הכתפיים, זה מאוד בסדר. יש גם מימין ומשמאל. אדם צריך לקחת בחשבון, שאם הוא עובר קו מסוים, יכול להיות שגם הוא יעצר. אתה יודע, הרבה אנשים יעצרו להפגנות. מישהו סלב, לא כדאי לעצור. היו לוקחים איזה מישהו קטן, והיו עוצרים אותו, חבל על הסלב. פה העניין של הסלב, אני חייב לומר לך, ש... הנחת סלב הוא... לא, שעד ההפגנה אתמול אף אחד לא זכר מי האיש. זאת אומרת, הוא קיבל להעדנה שהוא קיבל מהפרסום הזה, אף אחד לא זכר, זה לא איזו אישיות שהייתה פעילה בשנים האחרונות. טוב, ולהבא, למה אתה היית ממליץ למשטרת ישראל, או לא, לא משטרת ישראל, עזוב, אתה לא אחראי משטרת ישראל, מה אתה ממליץ היום למפגין שבא לך, להתייעץ איתך, האם לבוא עם הצלמות, האם לבוא עם איפה לחוג על החוק, ואיפה... אני אספר לך סיפור קטן, אני הפגנתי עם הסטודנטים. אנחנו היינו יושבים עם משטרת ישראל, כי אנחנו היינו מפגינים יפים, סטודנטים זה מפגינים יפים, נכון? זה המפגינים שמשטרה אוהבת. היינו יושבים ערב לפני כן, עם השוטרים, עם זה, אני חושב שהיה יצחקי, הוא היה... מה הייתה הפגנה? היה שכר לימוד ב-98. יצחקי היה הניצב, והיה מגיע כל ערב לאוניברסיטה העברית, והוא סוגרים את הדיל. איפה סוגרים את הכביש, כמה דקות נסגור וכדומה. זאת אומרת, מה אתה ממליץ היום למישהו שרוצה מצד אחד בולטות ציבורית, אמנם אתה לא בענייני התקשורת, אבל מצד שני לא רוצה לבלות את הלילה במעצר, בכל גוף מעצר. טוב, אז זה שאלה טריקית מהטעם הפשוט. לא, מצוין. הטעם הפשוט ש... אם רוצים להבטיח את ההפגנה, אולי גם חסימת צירים מסוים צריך לקבל רישיון. אם רוצים לעשות את זה ושיהיה לו אפקט, לרוב עושים את זה בלי תיאום ובלי רישיון מוקדם. וזה מחזיר אותם לעניין הזה של ההתנתקות. אנחנו נחזור לזה, פשוט אנחנו נמצאים כמובן בתקופת קורונה, וכל החמרה גוררת אותנו למסיבות עיתונאים, ועכשיו יולי אדלשטיין, שר הבריאות, נמצא מול התקשורת, ואנחנו עוברים אליו. ערב טוב. אנחנו נמצאים בתחילתו של גל התחלואה השני. מן היום הראשון במשרד החלטתי לא להיות הסמן הימני, לקבל את כל ההחלטות בהילקח בחשבון הן את צרכי הבריאות והן את צרכי המשק והכלכלה. פעלתי יחד עם השרים הרלוונטיים על מנת לפתוח את גני האירועים, את אירועי התרבות, את התחבורה הציבורית ועוד. אך הדגשתי כל הזמן שאם לא נשמור בקפדנות על כל ההנחיות, נגיע גם למצב של סגירה. לצערי, לא מספיק הקשיבו.
הובלתי אז מהלך של הגברת אכיפה משמעותית. נקודת המוצא שלי היא שמי שלא מקשיב להנחיות מזיק לא רק לעצמו ולא רק לסביבתו, הוא עלול להזיק למשק כולו. הבוקר הצגתי לקבינט הקורונה את המתווה של משרד הבריאות להתמודדות עם הנגיף בשלב הזה. ההמלצות כמובן לא נעימות, לא לי ולא למנכ״ל המשרד, אך הן מחויבות המציאות. על מנת לטפל בנגיף בשלב זה ולא להגיע למצב של סגר כולל על המשק. משמעות סגר שכזה הוא נזק כלכלי אדיר מימדים לכל בית בישראל. המטרה שלנו היא מקסימום תועלת במינימום נזק. אחרי מחשבות רבות והתייעצות עם אנשי מקצוע בתוך המשרד ומחוצה לו, הגענו לכלל ההסכמה שהמתווה הנכון לעת הזאת הוא כדלקמן. הגבלה לאירועים שמכונים האירועים הדתיים, קרי חתונות, בר מצוות שמתקיימים באולמות. אני מבקש להדגיש בנקודה הזאת, אין לי כוונה לפגוע באולמות ובגני האירועים. כפי שהודיע גם ראש הממשלה היום בישיבה, על משרד האוצר יהיה לשפות אותם על ההפסדים הכספיים שיגרמו להם אם וכאשר ההחלטה הזאת תתקבל. הדרישות האלה של בעלי האולמות מוצדקות. הגבלות בבתי הכנסת, לצערי הרב, הגיע הזמן לעשות גם את זה. הגבלת התקהלויות, פנינו יחד עם שר ההשכלה הגבוהה למל"ג בבקשה לקיים מבחנים במוסדות להשכלה גבוהה בזום ולא מבחנים פרונטליים בכל מקום שאפשר לעשות זאת, על מנת למנוע הדבקה של סטודנטים, מרצים ובני המשפחות שלהם. עבודה מן הבית בשירות המדינה, אנחנו מבקשים להגיע לפחות ל-30% מעובדי המדינה שיעבדו מן הבית. בשלב זה אנחנו לא רוצים להגביל בצווים או החלטות את הסקטור הפרטי, אבל אני קורא לכאן גם לאנשי העסקים, בעלי העסקים בסקטור הפרטי, בכל מקום שאפשר לעשות זאת, תנו לעובדים לעבוד מרחוק, תשמרו עליהם ועל המשפחות שלהם. לצערי אני חייב לומר, קיימת תחרות פופוליסטית מי יותר מזלזל בצורך להיזהר מן הקורונה. היו שטענו שלא צריך להיבהל מן המספרים, היו שהאשימו אותנו ביצירת פאניקה. קל לייצר שיח פופוליסטי כדי לזכות בעוד נקודת זכות אצל מישהו. קל, אבל גם מסוכן. בהנחה שכולנו מאמינים שמדובר בקורונה ולא בהמצאה שמישהו המציא, עוד שפעת קטנה. אין עד עכשיו אדם אחד שנתן לי מתווה טוב יותר להתמודדות מן הדברים שהצגנו הבוקר בקבינט הקורונה. ביקשתי מן השרים בדיון לא רק לבקר, לא רק לומר מה לא, אלא להציע גם מה כן. דבר אחד אני לא מוכן לקבל, ואני כן שומע, אולי לא על המסך המרכזי, אבל כן שומע את הגישה הזאת. אנשים שאומרים, מה אתם יוצרים פאניקה? נו, אז ימותו כמה זקנים. כל מי שאומר זאת, או אפילו חושב זאת בסתר ליבו, שידמיין לרגע את הסבא שלו, את הסבתא שלו, בין אותם כמה קשישים שאולי ימותו. ויש לי גם בקשה אליכם, נציגי כלי התקשורת שנמצאים כאן. בימים האחרונים יש אופנה חדשה. משרד הבריאות מבולבל. שעה אחת הם מדברים על 600 חולים חדשים, שעה לאחר מכן על 300 חולים חדשים. אתם יודעים מה זה מזכיר לי? את אותו
אחד שהגיע לבית משפט אחרי שרצח את האבא והאימא וביקש רחמים כי הוא יתום. היו פרסומים לא אחראים של אנשים ששיחקו עם המספרים, לא יודע מאיפה הם לקחו אותם, והתחילו לעשות חישובים משלהם על מספרי החולים. משרד הבריאות מחשב בצורה פשוטה והגיונית, מ-12 בלילה עד 12 בלילה. לנו אין שום בלבול במספרים. כל מי שרוצה להתעדכן, מוזמן. יש דשבורד שלנו שאפשר להגיע אליו. כל מי שרוצה לעדכן את האזרחים כמה נדבקו, אנא מכם, תעשו את החישוב מחצות, ואז תוכלו לעדכן ממש כל כמה שעות. לסיום, אני רוצה לפנות לציבור בישראל, לכל אזרח ולכל אזרחית. רק לא מזמן חלמנו חלומות פשוטים, שאפשר יהיה לחבק את סבא וסבתא ללא חשש, שאפשר יהיה לקחת את המשפחה לחופשה באוגוסט, שאפשר בלי חשש לתכנן את שנת הלימודים הבאה. זה אפשרי. אם כולנו נעשה מה שצריך, אם כולנו נשמע להנחיות, אם כולנו נדע לפעמים גם לזרום עם ההחלטות הפחות נעימות, אנחנו נהפוך את החלומות הפשוטים האלה למציאות. תודה רבה. לגבי הסיפה, אני רוצה לומר לך יאיר, אני בכוונה לא מזכיר כאן מספרים, מכיוון שרק עכשיו תקפתי את אלה שמבלבלים את הציבור. אני לא רוצה לפני שהתקבלו החלטות חלוטות בקבינט לזרוק מספרים. אנחנו דורשים הגבלה משמעותית בכל התחומים האלה. יהיה ויכוח, היה כבר ויכוח היום, בסופו של דבר אני מקווה שנצא עם החלטה אחראית. לגבי מצב התחלואה, זה נכון מאוד שאנחנו לעת הזאת לא רואים עלייה דרמטית בחולים המונשמים. תסלחו לי על הציניות, לפעמים אני רואה מישהו שיושב באולפן זה או אחר ואומר, אפילו קצת בצער, איפה אותם 10,000 מתים שאתם הבטחתם לנו? איפה הם? אז אני מקווה שבאמת אף אחד לא מצטער על כך שאין 10,000 מתים. המשרד הזה, לפני שהגעתי אליו, התמודד עם משבר הקורונה, מערכת הרפואית במדינה, גרמה לכך שאין לנו מתים רבים בהשוואה לכל מדינה בעולם. העלינו את מספר הבדיקות, שמח את ליבי המנכ״ל היום, כשבדקו ומצאו שאנחנו בין המדינות המובילות בעניין הבדיקות לאלף איש. תסתכל על האחוזים. עשו, לפני שהתחילה העלייה, 3,000, 4,000 בדיקות, מספר שממש לא מספק אותי, ודאי ולכן שינינו אותו, היו 0.5% מאומתים. היום אנחנו קרובים ל-3% מאומתים, כשכמות הבדיקות 15, 16, 17 אלף בדיקות ביום. אלה אחוזים שממש לא יכולים לשמח אותנו, ואני גם מציע לא לבנות על כך שיש מעט קשים או מעט מונשמים, לפעמים הדברים האלה מתפרצים בפתאומיות. טוב, שמענו את השר אדלשטיין, שר הבריאות, עם ההכרזות, יש פה שינויים, אנחנו בטח נתעדכן במהלך התוכניות הבאות מה בדיוק אומר כל שינוי, אבל תתכוננו, אנחנו, החיים שלנו חוזרים קצת אחורה, מקווה שלא לתקופה ארוכה, והערה קטנה שלי, אם אתה רוצה, שר אדלשטיין, למנוע את ההידבקות, אז ניתן לך טיפ קטן. בגולן, חולה שביום שישי ב-10 בבוקר אמרו לו שהוא חייב בדיקה, רק ביום ראשון בצהריים נסע לטבריה כדי להיבדק. אז אתה יודע, אם רוצים למנוע בדיקה, צריך למנוע הידבקות, צריך למנוע הידבקות.
עורך דין פוקס, אנחנו נחזור אליך ונלך לכיוון ההתנתקות ולהשוואה בעניין הזה. גם נמצאת איתנו עוד מעט אחת העצורות הבולטות או המרכזיות שהייתה בתקופת ההתנתקות. אבל מה המצב של העצורים מהיום, מאז, אתה יודע, העצורים בהפגנות רגילות, חלקם סחבו שנים ארוכות את העניין. כן, בתקופת המאבק בהתנתקות ראינו גישה חסרת תקדים, שמי שהוביל אותה היה שי ניצן ומני מזוז, היועץ המשפטי דאז, שלא רק שעצרו אותם, למרות שהרבה פעמים חיכו הנערים והנערות לרמזור אדום, וקמו בשירה וריקודים, ולא סיכנו, לא הזיקו ולא שום דבר. לא רק שעצרו אותם, חלקם עד תום ההליכים, בנות 13-14. אחת מהם איתנו? אני מוסיף, הגישו נגדם כתבי אישום בעבירה של 20 שנות מאסר, של סיכון חיי אדם בנתיבי תחבורה. זה הדבר הזה מעולם, לפני המאבק בהתנתקות, לא נעשה. וגם מאז לא נעשה? מאז לא ראיתי שהוא נעשה, okay. אבל אני אומר, עצם החידוש הזה, שבא רק כדי להיאבק במה שחלילה... אז בהמשך הדברים האלה נמצאת איתנו שלומית קלאב, בזמנו שלומית אמיתי, שנעצרה בגיל 12 וחצי. שלומית, מה שלומך? בסדר גמור, תודה רבה. תני לנו ב-20 שניות מה קרה בתקופת ההתנתקות, למה את נעצרת ל-35 יום, אם אני לא טועה? 35 יום, ערב ההתנתקות במסגרת ההפגנות נגד הגירוש מגוש קטיף. באנו, אני עם עוד קבוצה של חברות ואחיות, לחסום את כביש גאה ולהפגין בצומת גאה של פתח תקווה. שמה אחרי הפגנה ממש של כמה דקות נעצרנו, בגלל שלא הסכמנו להזדהות ולחתום על התנאים שהשופטת נתנה לנו, שזה היה מעצר בית עד תום ההליכים, השאירו אותנו במעצר כעונש עד שנחליט שאנחנו מסכימות לוותר. זה לקח 35 יום שבהם שלנו הפעילו מבחוץ את כל הקשרים שאפשר ואת כל מה שאפשר, כדי לשחרר. וכשאת שומעת היום על תת-אלוף השכל שנעצר לפחות מכמה שעות, וכל המדינה פה באה... ובסופו של דבר השיגו הנחה וטיפלו בעניין, ככה ש... אוי, שלומית, אנחנו... מה זה? אנחנו נאלצים... את שומעת אותנו? שומעת, כן. אז אני אשאל רק שאלה אחרונה, כי יש פה בעיית תקשורת. כשאת שומעת היום על הבלגן הציבורי שיש ממעצרו של תת-אלוף אמיר השכל, שנעצר למספר שעות בודדות, מבלי לזלזל בכל דקה במעצר, איך את מרגישה בטווח של ה-15 שנה? צריך להגיד, זה בדיוק 15 שנה עברו מאז. נכון, אני חושבת שהדיון הוא בעצם לא על חופש הביטוי ושיעשו לי טובה כל הצבועים שמפגינים וצועקים נגד. הדיון הוא בעצם על מה חשוב לעם ישראל, אם מה שחשוב לעם ישראל זה קודשי ישראל, ארץ ישראל, או שאנשים מנסים לחפש תירוצים על מה להפגין עכשיו. אז עם כל הכבוד לכל הצבועים שנזכרים פתאום שחופש הביטוי זה דבר נורא חשוב, חבל שהם לא נזכרו בזה לפני 15 שנה. הפעם אין לי אלא להסכים איתך. המון המון תודה, שלומית קילה, ואנחנו נאלצנו לקצר בגלל יולי אדלשטיין או בגלל הקורונה, ואנחנו ניפגש גם בהזדמנויות אחרות. המון תודה. בהצלחה, כל טוב. וגם ממך, יוסי פוקס, תודה, נעמת לנו, החכמת אותנו בעיקר, ואנחנו ניפגש פה בתוכניות הבאות. ועכשיו יש דבר אחד שצריך בשביל להתפרנס, הולכים לפרסומות. עונת הספורט נכנסת ממש לרגעי הכרעה בכל הספורט התחרותי, בכל הליגות התחרויות, בכדורגל, בכדורסל, אנחנו ממש בקצה, בכדורגל כבר הוכרזה אלופה אתמול, ובעצם אנחנו בסוג של הכרעה, לא רק מי יהיו האלופות ומי תרד ליגה השנה, אלא גם מה יהיה בשנה הבאה, איזה ספורט אנחנו הולכים לראות בהמשך למה שיולי אדלשטיין סיפר לנו, ומי אם לא, דני נוימן, האיש וגם האגדה, לפחות לילידי 71, זה גם אגדה מבחינתנו, והוא יושב פה באולפן. אתה יודע מה, דיברנו קצת לפני השידור, אמרת, מה זה משחק ללוקל? אנחנו שיחקנו חצי שנה ללוקל, זה בסדר. אנחנו בתקופות מסוימות, אז היו מטילים בהתאחדות לכדורגל, ועדת המשמעת, עונש של רדיוס ללא קהל. רדיוס מרחק 60-70 קילומטר, מירושלים כמובן, ללא קהל. אז חצי שנה שיחקנו בבלומפילד, בשעה 10 בבוקר, כי אנחנו הלא בעלי הבית בבלומפילד.
לא פשוט, לא נעים. אבל היום, היום זה הסיטואציה אחרת לגמרי. אחד, אנחנו חוזרים אחרי מספר חודשים. שניים, אין ברירה פשוט. והדבר העיקרי הוא, לאן הולך הספורט העולמי, אנחנו לא מדברים על הספורט הישראלי, לאן הולך הספורט? הספורט בנוי על קהל גם ברמת האנרגיה, אבל לא פחות האנרגיה, גם הכסף. בוודאי, וקודם כל הכסף. כי היום קבוצות כדורגל ללא קהל לא יכולות להתקיים. להוציא קבוצות שיש להם בעלים שהם מיליארדרים בכל הרמות, אז הם יכולים פחות או יותר להחזיק מעמד גם כן, לא לתקופה ארוכה. לכן אני חושב שזו תהיה בעיה גם בעונה הבאה, אם וכאשר הקורונה תמשיך ותגיע לפיקר. אז לאן אתה רואה את זה? זה הופך. הספורט, בכלל, בואו נצא גם מהכדורגל. הספורט עובר למקום טיפה יותר חובבני, זאת אומרת, יהיה ספורט של פעם, של 76, של מזכורת של מניה באגד שקיבלתם, או דברים מהסוג הזה? או של פקיד בעירייה. או פקיד בעירייה? לא, הפקיד בעירייה היום מרוויח הרבה כסף, אז לא. הבנתי, אוקיי. אבל לא, תשמע, אני חושב שמה שיקרה, זה לא יהיה חובבני, אבל הסכומים שישולמו לכדורגלנים, לכדורסלנים, לכל מיני, לכדורפנים, לכדורירדנים, יהיו פחותים בהרבה ממה שהם היו רגילים ומורגלים בשנים האחרונות. יהיו כאלה שיסכימו לקבל את זה, יהיו כאלה שלא יסכימו לקבל את זה, יצטרכו למצוא את עצמם בחוץ. זאת אומרת שתור הזהב של עד 2020 הולך לרדת, גם מבחינת החלומות, גם מבחינת גיבורי התרבות, זה מהלך יותר משמעותי. זאת אומרת, כשמדברים על קורונה, מדברים כל אחד מדבר על החלקת הלאומים קטנות שלו, אבל יהיו שינויים שככל הנראה יהיו שינויים גדולים מהדבר הזה. בהחלט, זה לא רק בכדורגל, זה גם בתרבות, גם באומנות, בכל תחומי החיים שלנו. אתה פשוט לא, זה לא יאמן. הבעיה המרכזית היא שהתחלואה הולכת וגדלה. היא הולכת וגדלה מהסיבה פשוטה, שהאנשים והאזרחים שלנו, לצערי הרב, לא ממושמעים, כי אם היו ממושמעים, כמו שהיה בתקופה הראשונה, כשהיו הסגרים, ושאי אפשר היה להתכנס יותר מ3-4 איש. אבל אז אי אפשר לעשות כדורגל. לא, אז אי אפשר לעשות כדורגל, אז יעשו איזה ברייק לכדורגל בכלל, לספורט, לאומנות, יעשו עד יעבור זעם. ואז אבל כשה הציבור, אתה חי ברחוב. קודם כל רציתי להגיד פה לצופים, שדני נוימן מדבר על בריאות, משפחה, אבא מנהל מחלקה בהדסה. וגם אח. אתה הכבשה השחורה. אבל יצאתי עורך דין בסוף. זה בסדר גמור, בעניין הזה. אבל אנשים פה בסוף רצו גם האווירה הזאת. זאת אומרת, הספורט הוא, אתה יודע, הוא מעבר למקצוע למאות או לאלפי אנשים, ולא נבזל, הוא גם סוג של למאות אלפי. למאות אלפי, אז הוא גם חמצן, אבל למיליונים, או למאות מיליונים בעולם עצמו. אז זאת אומרת, איפשהו אתה צריך פה לחלק, והספורט שנמצא עכשיו, אתה צופה בכדורגל עכשיו? בוודאי. למרות שאין קהל? למרות שאין קהל, כי אני זה בנשמתי. ואתה מתבאס? תשמע, אני רואה את המשחק, אני מסתכל, תראה, בגרמניה עשו דברים יפים. נכון. ראית? תספר לצופים. בגרמניה עשו דברים יפים, שמו תמונות של אוהדים. קנו בכסף, אוהדים קנו בכסף. בוודאי, ותמונות, והסאונד היה עם העידוד, כמו למשל של ביירן מינכן. אז ראית, ובדורטמונד עשו דברים יפים. גם מכבי תל אביב בכדורסל, לא יודע אם יצא לך לראות. יצא לי גם לראות. היא עשתה את כל נוקי עכשיו, איך קוראים? יד אליהו, מבחינתי יד אליהו. נכון. בצהוב כחול, עם מועדים ותמונות. נכון, אני חושב שכך צריך לעשות עד יעבור זעם. ואיך אתה רואה את שנה הבאה? האם אנחנו שומעים, אני שומעים שחלק מהקבוצות על הסף, הופכות על הסף, ביתר, גם משה חוגג מקצץ? לא, משה חוגג ואמר, וגם אברמו והבעלים של בני יהודה אמרו שהם לא יפתחו את הליגה עם משרד האוצר, לא יעביר כסף. אז בוא נספר להם סוד, הוא לא יעביר? הם לא, אבל הם יודעים שהוא לא יעביר. אבל זה ניסיון ללחץ, כזה או אחר. ובאר שבע כבר אנחנו יודעים שהמצב לא טוב? המצב לא טוב בבאר שבע. המצב הטוב ביותר זה במכבי תל אביב ובמכבי חיפה. מכבי תל אביב אנחנו מבינים. תסביר איך מכבי חיפה מצליחה לשרוד למרות הכל. ינקה לשחר הוא הבעלים. מה, זה וולבו, זה הרץ, זה אוטו סנטר, זה פניקס. זה הרבה דברים. אבל עדיין, גם יעקב שחר, וכל, אני מדבר גם על ספורט, לא, גם ברצלונה. לא, תהיה בעיה, אני מסכים איתך. ברצלונה בנויה על מרצ'נדייז, על קהל. 100,000 איש כל משחק. על 100,000 מנויים, זאת אומרת, פה כולם יצטרכו לשלם מחיר. נכון, ומי שצריך לשלם את המחיר הגבוה ביותר, אלה הכדורגלנים בעצמם, שיצטרכו להפחית לפחות 40-50% מהשכר שלהם, כי אם לא, קבוצות לא יכולות. ואיפה שזה גם בכלל יכול לגרום לנו להשפעה, זה במחלקות הנוער והילדים. זאת אומרת, אם האבא דווקא לא שם. אתה לא מאמין? לא, אני דווקא שם צריך להתחיל ולטפח
את הנושא של מחלקות הנוער, כי משם תבוא הישועה לקבוצות הגדולות. כי אני חושב שצריך להצדיע למכבי תל אביב על ניהול מקצועי יוצא מן הכלל, ניהול אדמיניסטרטיבי יוצא מן הכלל, מה הם עשו. מכבי תל אביב בשנים האחרונות אימצה קבוצת שנייה, ביתר רמלה תל אביב עד לפני שנה, ששיחקה בליגה הלאומית, היום היא נקראת ביתר תל אביב בת ים. מה עשתה מכבי תל אביב? שחקנים שגמרו גיל נוער, העבירה לביתר, לקבוצת ביתר שמשחקת בליגה השנייה. שחקנים קצת יותר טובים, העבירו להפועל חיפה, לבני יהודה, למכבי נתניה, כל הקבוצות הרעות, והנה, היום במכבי תל אביב יש 7-8 שחקנים בהרכב הראשון, תוצרת בית, ילדים בגיל 20-21. תראה, למרות שאני אוהד מכבי תל אביב, אני רוצה לשאול אותך שאלה לסיום. היה מהומות במכבי תל אביב עם שוטרים, שוטרים נפצעו. אם זה היה בביתר, מה היה קורה פה בתקשורת, בציבוריות הישראלית, אם הבלגן הזה היה בביתר? אני לא רוצה לחשוב אפילו. אני חושב שמה שהיה אתמול באירוע של אוהדי מכבי תל אביב, אני חושב שזה חרג מכל פרופורציה, פשוט לא יאמן מה שקרה שם, אבנים על שוטרים, מקלות. יכול להיות שהשוטרים קצת נהגו ביתר. זה לא ברמה של הורדת נקודות? פעם התפרעות של אוהדים היו מורידים נקודות. כן, התפרעות של אוהדים, השאלה מתי, אם בזמן משחק, כן. אבל זה מחוץ למגרש, זה באזור כיכר רבין, זה באזור רחוב אבן גבירול. לא בסדר, האוהדים של מכבי תל אביב, ודיברו איתם לפני כן, ופנו אליהם בכל מיני מנשרים בדרך התקשורת, חבר'ה, איפוק, אנחנו בזמן של קורונה, הריחוק צריך להיות, המסכות צריכות להיות, אבל כנראה אתה מדבר אל הקירות, כמו שאזרחי ישראל, אתה הולך ברחוב, אתה רואה אנשים בלי מסכות, אתה פונה לבן אדם, אתה אומר לו, תגיד לי, למה אתה לא שם את זה? מה אכפת לך? מי אתה? בסדר, זה מה. בוא נגיד שמכבי תל אביב, חוץ מהאליפות המתוקה מבחינתם ואליפות גדולה, זה לא איזה שבועיים נפלאים בחיי המועדון, לא ייזכרו לחיי המועדון, ולא חייבים להרחיב בכל מה שקורה שם במועדון. אבל אני אגיד לך דבר אחד. ולסיום. לסיום. כל עוד אין מסקנות סופיות מהמשטרה ומהפרקליטות, מבחינתי הם חפים מפשע. יכול להיות מבחינה מוסרית, רע מאוד. מבחינה פלילית, חפים מפשע בשלב זה. אבל המוסר לא פחות חשוב. המון המון תודה שבאת לפה. דני נוימן היה הירושלמי, אפשר להגיד, למרות שהוא גר במבשרת, תמיד הוא יהיה דני נוימן הירושלמי. ולכם המון תודה שבאתם אלינו והצטרפתם, וישבתם עם הקפה, ונחתם, וראיתם, ועכשיו יהיה לכם תלהיט, שמעון ריקלין, סוער, רציני, איש כוכב, ונעבור אליו.